כאן יש לה עצה להשתתף בפרוטה. למדנו את ההלכות הפשוטות, שאכסנאי חייב בנר חנוכה. הכוונה שלמרות שזה לא הבית שלך, למרות שהיינו אומרים שזה דין על הבית, אתה חייב אחד מהשניים, או שידליקו עליך בתוך הבית, או שתשתתף בפרוטה. אם תשתתף בפרוטה, אז אתה נקרא שיש לך שייכות לדבר, או שאתה נקרא חלק מבני הבית, כפי שנראה. אם מדליקים עליך בתוך הבית, אז בכלל יצאת ידי חובה. שואלים שאלה הכי בסיסית, למה אכסנאי הזה, למה הוא צריך להשתתף בפרוטה? להשתתף בפרוטה זה להוציא כסף מכיסו. יש אומרים להגביע את השמן, יש אומרים לתת שמן כשיעור חצי שעה, יש אומרים שזה ממש נהיה השמן שלך ואתה משתתף, אתה משלם ממש. למה צריך להשתתף בפרוטה? יש עצה הכי פשוטה בעולם. תן לבעל הבית, תגיד, בעל הבית תהיה השליח שלי, אתה תדליק עבורי. מה רע? למה הגמרא חידשה שצריך להשתתף בפרוטה? למה הגמרא אומרת שאם יש מדליקים עליך בבית, הכי טוב, מדליקים עליך כבר, יצאת ידי חובה. עצה יותר פשוטה, תבקש שבעל הבית יהיה שליח שלך, שבעל הבית יהיה שליח, אתה תמנה אותו ואז תצא ידי חובה. אז קודם כל חייבים לבאר את השאלה הכי יסודית, האם יש שליחות בנר חנוכה? האם אני חייב להיות שם? אני באמצע הלימוד, באמצע סדר צהריים, תן החבר חדר ידליק עבורי, אני צריך להיות שם. אני אתן לו פרוטה, אני אתן לו בלי פרוטה, אני מנה אותו שליח להיות להדליק עבורי נר חנוכה. האם מועיל שליחות בנר חנוכה? הגדילו לעשות פוסקים מסוימים, זה לא המיינסטרים, פוסקים גדולים כתבו צריך עיון. האם נגיד שאתה נוסע לשבת ונוסע לבית מלון, נוסע להורים, ואתה ואשתך, האם אתה יכול להשאיר בבית, לבקש מהשכן שהוא ייכנס, תשאיר את הנרות, הוא ייכנס, ידליק את הנרות שלי, יועיל שליחות? או מה השליחות לא מועיל בנר חנוכה? אז בואו נלמד את הג' דעות שיש בפוסקים בנושא הזה של שליחות בנר חנוכה. אנחנו מכירים שמנהג אשכנז מנהג תמוה, אבא עומד עם בנו הבוגר, כמה בנים, והוא עומד מברך להדליק נר של חנוכה, אחרי זה שעשה ניסים, כולם עונים אמן והוא מדליק, ואחרי זה הם עושים דבר הכי תמוה בעולם, גם הם מדליקים. איך אפשר שהם ידליקו? הרי האבא כבר הדליק והוציא אותם מדי חובה. אז יש ג' דעות בדבר הזה, וכשנבין את שלושת הדעות אז נוכל להיכנס לסוגיה. דעה ראשונה שדעת הספרדים, הרמב"ם, הוא אומר אין כזה דבר, רק בעל הבית מדליק. אם בעל הבית רוצה להיות מהדרין מן המהדרין, אז נגיד שיש לו 10 אנשים בבית וזה נר שמיני, שידליקו, אבל שהוא ידליק 80 נרות. תוספות אומר אין כזה דבר כמו המנהג התמוה של האשכנזים. מה אומר תוספות? מהדרין מן המהדרין, שבעל הבית מדליק חנוכיה אחת, אבל בעצם אין שליחות. בעל הבית מוציא את כולם, לא מדין שהם יוצאים ידי חובה. בעל הבית זה דין על הבית, ובעל הבית מדליק, ואז כמו שמישהו מקריב עבורנו קורבן ציבור בבוקר, תמיד של שחר, אז זה לא שאני כאילו הקרבתי, הוא מקריב עבורי, הוא קיים את המצווה, תפס. כך בעל הבית מקיים את המצווה של הבית. אין פה שליחות
יש פה מצווה על הבית. זה דעה אחרת. דעה שנייה של תרומת הדשן, הוא אומר יסוד כזה, שאין שליחות, אבל הבית מדליק עבור כולם, והבית יוצא ידי חובה. אחרי זה חז"ל תיקנו דין מהדרין, שמישהו רוצה יכול לברך עוד פעם ולהדליק, אבל בעצם בעל הבית כבר הוציא את כל הבית. יש דין חדש, אם אתה רוצה להדר, אתה יכול להדליק שוב. ויש את הדעה השלישית, והיא הדעה החשובה לנו כעת, וזה דעת המהרי"ל. המהרי"ל אומר, אתה יודע איך זה עובד? במיוחד בבתים אשכנזים. זה עובד שהבן חייב לדעת את זה. חידוש גדול של המהרי"ל. שהוא חייב להגיד לאבא, אבא אל תוציא אותי ידי חובה, אני לא מכוון לצאת, אני מכוון לא לצאת. כשאבא מתחיל ואומר כולם מוכנים, הבן אומר אני לא איתך אבא. וכשאבא יגיד שם השם, הוא ידגיש ברוך הוא ברוך שמו. כלומר אבא אני לא יוצא ידי חובה איתך. ומה שקורה בבתים אשכנזים, מהדרין מן המהדרין, הבן אומר אני רוצה להדר מן המהדר, הכוונה אני לא רוצה לצאת ידי חובה עם האבא, ולכן אני חייב על פי דין, כי עוד לא יצאתי ידי חובת הדלקת נר חנוכה. ואז אני מברך לא מדין הידור, מדין שעוד לא יצאתי ידי חובת הדלקת נר חנוכה. נפקא מינה עצומה. אם הבן הבוגר אומר לאבא אין לי כוח, אתה תוציא אותי, אני יודע שאני אשכנזי, אבל אני גר בשדרות, כולם לא מדליקים, גם אני לא רוצה להדליק. אבא תוציא אותי ידי חובה. אבא אומר לו, ומנהג אשכנז, אומר לא רוצה. אז אתה אומר בסדר, אתה לא רוצה להיות מהדר, אני אברך והוציא אותך ידי חובה. ועושים את זה בדבקות. ואז הבן מתחרט ואומר כן אבא תמה, אני אהדר, אני גם אדליק. too late, לא יכול להדליק לפי המהרי"ל הזה. למה? כי אין מהדרין מן המהדרין שיכול פתאום לברך עוד פעם ולהדליק. האבא מוציא בשליחות ידי חובה. לפי המהרי"ל הזה, יכול להיות שכך הוא מסתכל גם על ספרדים, שהוא אומר שכשאבא מדליק הוא בעצם מוציא ידי חובה את כולם. ואם בן יגיד אני לא רוצה לצאת ידי חובה, אז הוא לא בסדר, הוא גרם ברכה שאינה צריכה, אבל הוא לא יצא ידי חובה. אבל אנחנו נגיד את זה על מנת שזה יהיה ברור שלספרדים זה לא כך. לספרדים אין שליחות. זה לא שאבא מוציא את הילד ידי חובה, זה פשוט אבא תופס את המצווה, הוא בעל הבית והוא מברך עבור כולם. זה לא חייב להיות בעל הבית. אם הבן תופס את המצווה הוא חייב לשלם לאבא שלו 5 זהובים, כי זה מצווה שלו, אבל הוא גם יכול לתפוס את המצווה לברך. אבא יחזור מאוחר ויגיד מה הדלקתם, יכעס, אבל זה מאוחר מדי, כי כבר קיימו את המצווה. זה מצווה על הבית, ולא שעל הבית עבור בשליחות מוציא אותי ידי חובה, ולא שהמדליק שבני הבית יכולים להגיד אנחנו מקווים לא לצאת, אין להם אפשרות. זה מצווה שלא שייכת בשליחות. אין שליחות בנר חנוכה, כי זה מצווה לתקן את הבית, שהבית הזה יהיה מואר, ומישהו אחר ייתכן שהוא לא יכול לעשות את זה. וגם כשבעל הבית מדליק הוא לא מדליק עבורי. זה שיטה אחת. אמרנו את שיטת התרומת הדשן, שנכון הוא לא מדליק עבורי, ואף על פי כן אם אני רוצה, למרות שיצאתי ידי חובה עם האבא, אם אני רוצה אני יכול להיות מהדרין מן המהדרין ולהדליק שוב. אז איך זה עובד בבית אשכנזי? בוא נגיד האבא מדליק והבן מכוון לצאת ידי חובה עם האבא, כי זה הדין הבסיסי, ואחרי זה הוא אומר אני רוצה להיות מהדרין מן המהדרין ומברך ומדליק שוב. זה שיטת התרומת הדשן. המהרי"ל לומד את זה בצורה אחרת לגמרי. הוא אומר שהאבא מוציא ידי חובה את המשפחה, והסיבה שמהדרין על המהדרין מדליקים כי הם מכוונים לא לצאת. ג' אפשרויות להבין את מהות תקנת נר חנוכה. שוב רק נגיד את זה ממש במהירות. או שאין פה שליחות,
האבא מוציא את כולם וזהו, ועכשיו אין עוד מצווה, אף אחד לא יכול להדליק. או שאין פה שליחות, אבל מי שרוצה אחרי זה יכול להדליק עוד פעם. או שהדלקת נר חנוכה מבוססת על הלכות שליחות. השאלה הגדולה שצריכים להבין, וזה מה שהרב וייס שואל, וזו שאלה פשוטה, לפי האפשרות השלישית, שבעצם מה שקורה בכל הדלקת נר חנוכה, שבעל הבית הוא השליח של כל בני הבית, אז למה באכסנאי אנחנו מסתבכים? למה באכסנאי אנחנו מבקשים להשתתף בפרוטה, או שידליקו עליו בתוך הבית? שאלה גדולה. תכף אנחנו ניכנס לזה, אבל לפני זה רק לחדד את שתי התפיסות עולם. האם יש שליחות בהדלקת נר חנוכה, או שאבא מדליק עבור בני הבית ואין פה שליחות? זה בא לידי ביטוי בוויכוח הגדול בין הבית יוסף לבין תרומת הדשן. מדובר על מישהו שמדליקים עליו בתוך ביתו, יכול להיות בחור ישיבה שאבא מדליק עליו, יכול להיות חייל שמדליקים עליו בבית, יכול להיות מישהו שיצא הוא בעבודה, מדליקים עליו בתוך ביתו, הוא נמצא בבית אחר, הוא מתארח, הוא מתארח אצל החבר שלו, הוא אכסנאי שם, נתנו לו חדר, הוא שכר חדר, כמה ימים יש לו עבודה, הוא במקום אחר, אבל מדליקים עליו בתוך הבית. האם הוא יכול להחמיר ולהדליק לבד? אז תעשו חשבון, יש רמב"ם, תרומת הדשן ומעריל. לפי הרמב"ם זה דין על הבית, אז בבית מדליקים עליו, אז הוא כבר לא יכול להגיד שהוא רוצה להדליק בפני עצמו. לפי תרומת הדשן, אם הוא רוצה להחמיר על עצמו, למה שלא יחמיר? ולמרות שהוא יצא ידי חובה בבית, מהדרין ומהדרין ממשיכים ומדליקים בעצמם. לפי המעריל פשוט, שהוא יכול להגיד שאני לא יוצא ידי חובה בבית ואני רוצה להדליק לבד. אבל בדבר, ככה החשבון שאנחנו נעשה, אבל כשמסתכלים בבית יוסף, הוא כאילו מתעלם מכל הוויכוח שעכשיו דיברנו, והוא אומר כך, וזה בית יוסף מאוד קצר, אני חושב שצילמנו את זה, אומר, אבל אני קורא את זה בפנים, אומר הבית יוסף, כתוב בתרומת הדשן, אכסנאי שהוא נשוי, אם רוצה להדליק, מצוין, שפיר דמי. לי נראה, איך סמוך על זה לברך ברכה שאינה צריכה. אומר הבית יוסף, אל תעשה את זה, כי זה ברכה שאינה צריכה. נראה שפה הבית יוסף לא אומר זה ברכה לבטלה. הבית יוסף משום מה הוא מחשיב את זה ברכה שאינה צריכה. למה? אתה יוצא ידי חובה, מה אתה מחפש שוב? אתה רוצה דווקא לא לצאת שם, אתה רוצה לברך עכשיו, זה ברכה שאינה צריכה. תרומת הדשן אומר, אם אתה רוצה להיות מהדרין תהדר. יכול להיות שהוויכוח פה בבית יוסף זה מנותק מהוויכוח שדיברנו, כי פה זה שונה. פה אתה לא מדליק עוד פעם בתוך הבית. אם אתה מדליק בתוך הבית ואבא שלך כבר הדליק, אז לפי הספרדים זה ברכה לבטלה, לא ברכה שאינה צריכה. כי מה עוד פעם בבית? הבית כבר הדלקת ואתה שם, מספיק. עכשיו פה מדובר משהו אחר, שאתה בתוך בית אחר, אז כאן אומר הבית יוסף שהוא חושב שזה ברכה שאינה צריכה. וכאן גם תרומת הדשן הוא מנותק, זה לא מקרה שאדם נמצא בתוך הבית והוא מדליק חנוכיה נוספת, ששם יכול להיות שיש דין, שאם אתה רוצה שם יש דין אשכנזים שמהדרין יכולים להדליק. פה אתה לא בתוך הבית שלך, אז פה יכול להיות שהאשכנזים יודו
שאין מקום שתדליק בפני עצמך, אבל בכל זאת זה נהפך להיות מחלוקת מחבר רמה. אז זה מחלוקת מאוד חשובה, שנחלקו המחבר והרמה, מה האדם עושה בסוף סימן תרע"ז, אדם שמדליקים עליו בתוך הבית, אז אומר הרמה, אם רוצה להחמיר על עצמו, להדליק בפני עצמו, מדליק, וכן נוהגים. אבל השולחן ערוך אומר, אם אתה רואה את הנרות, אסור לך להדליק. ויכוח הכי בסיסי. מדליקים עליך בתוך הבית, ואתה רוצה להדליק לבד. ספרדים, המחבר אומר, אם אתה רואה את הנרות, אסור לך להדליק. והרמה אומר, גם אם אתה רואה את הנרות, מותר לך להדליק, וכן נוהגים. אבל בדבר הזה המשנה ברורה, אומר שזה לא כל כך פשוט, גם לאשכנזים. אומר, מדליקים עליך בתוך הבית, משמע שזה אשתך, אבל גם לא משמע שהבית העיקרי שלך כבר יוצאים ידי חובה. אז המשנה ברורה לא אוהב שאתה תדליק, ולא אוהב אפילו שתכוון לא לצאת ידי חובה, אפילו אם תכוון במפורש. והעצה היחידה שהמשנה ברורה מוכן, זה אם אתה מטפן לבית ואומר לאשתך, אל תדליקי עוד, אתה מקדים אותה, אז זה העצה היחידה שאתה יכול להדליק בפני עצמך. כשאנחנו נתבונן בסוגיית, נדלג טיפה לאכסנאי, אולי נחזור לזה, אני קוצר זמן, נדלג לסוגיית בחורי ישיבה, ואני חושב שיש פה דברים מאוד חשובים להלכה, לסדר את הסוגיה בראש. לגבי בחורי ישיבה, הרב עובדיה יוסף כתב שתי ספרות גדולות למה לא לברך. קודם כל הוא אמר, סתם בחור ישיבה סמוך על שולחן הוריו, אז אם מדליקים עליך בתוך הבית, אסור לך. זה ברכה שאינה צריכה. אולי לא ברכה לבטלה, הבית יוסף לא אומר ברכה לבטלה, למה? אולי בגלל שאתה נמצא במקום אחר ולא איתם בבית, אבל ברכה שאינה צריכה, אתה יכול לצאת ידי חובה, אז זה ברכה שאינה צריכה. שיטת הרב עובדיה יוסף גם ספק ברכה שאינה צריכה, צריך להחמיר. שנית הוא אומר, יותר מזה, בוא נגיד, כמו הספרות, שבחור ישיבה נקרא ביתו, כל שנה חייבים להפסיק, זה מסורת בכל ישיבה, לא רק פה, שבאמצע השיעור הלכה, שנוגע להלכות חנוכה, כשמגדירים איפה הבית של בחור ישיבה, מפסיקים את השיעור הלכה באמצע, ונותנים כמה דקות ארוכות של מוסר, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, שאדם באמת צריך להחליט, ועד כל השיחות שמשגיחים וראשי ישיבה, שעד חנוכה אדם צריך לקבל החלטה איפה ביתו, איפה הוא גר, איפה עיקר מרכז, הביטוי שיש במשרד הפנים, איפה מרכז החיים שלך, איפה אתה עושה כביסה, האם כל שנייה אתה טיפה כאב ראש, נוסע הביתה לכמה ימים, זה החלטה, איפה הבית, אני הולך הביתה, איפה אתה שייך, איפה החשיבות, האם הישיבה זה מקום עבודה, מקום שאתה לא חי, אתה כרטיס ויוצא, או שפה אתה חי, ופה מרכז החיים שלך. אז יש סברה גדולה שהישיבה זה מרכז החיים, סברה עצומה שאתה גר פה, אתה ישן פה, אוכל פה, אתה פה שבתות, אתה פעם בין מבקר את ההורים, סברה פשוטה, גדולה, גם לספרדים. אומר הרב עובדיה, אפילו אם תגיד את הסברה הזאת, הוא כמסתפק, לא ברור לו. זה לא שהרב עובדיה פסק שבחור ישיבה, הבית שלו זה בבית. זה משתנה גם איזה בחור ישיבה, איזה אדם שגר בבני ברק, והוא כל שנייה בבית, והישיבה שלו בבני ברק, אז זה משהו אחר. אבל הרב עובדיה כן אמר שאפילו אם נגיד שמרכז החיים שלך זה בישיבה, וזה ביתך,
אבל אתה עדיין סמוך על שולחן הישיבה, וסמוך על שולחן הישיבה הכוונה שיש פה בעל הבית. מי? קשה לדעת מי בדיוק בעל הבית. זה לא כמו פעם שהיה ראש ישיבה, הרב מיכה תיאר את זה, שזה ביתו ובאים ללמוד אצלו. זה לא ככה. לא יכול, זה לא הישיבה שלי, לא יכול למכור את זה, לא בעל הבית. אבל הוא אומר בכל זאת, אז יש פה איזשהו, זה בית אחד, בית משותף, חדר אוכל משותף, אז כולם צריכים להשתתף וגם לא צריכים להשתתף, מכיוון שכל אחד סמוך על שולחן הישיבה, וכשהישיבה מדליקה באף בית מדרש, כך מצדדים, שאפילו בית מדרש זה הסלון של הבית, זה המקום המרכזי, וכבר יוצאים ידי חובה. ויש הרבה סברות חזקות מאוד להפך. א', מכיוון שבית יוסף רק כתב שזה ברכה שאינה צריכה. ברכה שאינה צריכה, אם יש לך אילוץ הלכתי, אז אתה כבר צריך. והאילוץ הלכתי כאן זה סברה גדולה, שפה אתה, פה זה הבית שלך, פה אתה גר, זה מוזר, וכל שנה מחדש מוזר שספרדים חושבים שכאילו פטורים מן חנוכה, לא מביאים חנוכיה, ואבא עושה את זה וזהו, אני גמרתי עניין, אני לא חייב. זה לא גרע מאחסנאי, גם אם תגיד שאתה כלומר אנחנו רואים ספרה כזאת, שמכיוון שזה ספק השקול איפה הבית, אפילו אם נגיד רב אברהם שפירא הכריע גם לספרדים, הרב עובדיה הכריע לאשכנזים שזה לא, שצריך לחשוש, ורב אברהם הכריע גם לספרדים שזה כן הבית. אבל בשבילנו בואו נגיד שזה ספק עם נטייה גדולה, שמה, אני לא אדליק, אני לא אהיה חלק מטקס הדלקה שלי, זה בית מדרש, זה בית כנסת, זה ציבורי, אני לא אדליק, אני לא אהיה שותף להדלקה, מכיוון שזה ספק איפה הבית, והבית יוסף כתב שמי שיכוון לא לצאת זה ברכה שאינה צריכה, אז פה יש ספרה גדולה להגיד שמכיוון שיש לי אילוץ הלכתי, כי אני מסופק איפה הבית, אז זה כבר לא ברכה שאינה צריכה, ולכן אני אכוון לא לצאת ידי חובה, ואוכל לברך, כי אני בעצם חייב בנר חנוכה, כי לא התכוונתי לצאת ידי חובה אצל ההורים, וגם לא התכוונתי לצאת חובה אצל הישיבה, כי לא ברור איפה הבעל הבית פה, אני אכסנאי, אני לא רוצה עכשיו להשתתף בפרוטה, אני רוצה להדליק לבד בחדר. זה סברה גדולה. יותר מזה הוסיף הרב מיכה, וזה דברים שהופך את זה להיות מאוד מאוד מרווח. אומר הרב מיכה, אם אבא שלך מדליק אחריך, אז על פי המשנה ברורה, גם ספרדים יכולים להדליק בברכה. אם אתה תפנת, ואומר אבא, הדלקת, עוד לא הדלקת, חכה שנייה, אני מדליק לפניך, ואם אני מדליק פה לפניך, אז כאן המשנה ברורה ייסד, למרות שזה חידוש גדול ויש שחולקים, אבל ככה הרב עובדיה גם מוכן. הרב עובדיה מוכן שבחור ישיבה ספרדי, אם הוא מדליק לפני ההורים, שידליק, ולכן בחור, הוא כתב את זה לגבי בחורים מחוץ לארץ, שההורים עוד לא הדליקו, אז נכון הוא סמוך על שולחנם שם בחו"ל, אבל ההורים עוד לא הדליקו, אז הוא יכול להדליק בברכה, ונדמה לי שהוא, הרב מיכה אומר, שהוא כותב את זה גם לגבי בחורים ספרדים, אם ההורים עוד לא הדליקו, יכול להיות שאפשר לחלק בין בני חוץ לארץ, שזה ממש רחוק להגיד שהם סמוכים על שולחן הוריהם, למרות שההורים כל הזמן נותנים להם ויזה, איזה ויזה שלהם, בכל זאת יש ספרה גדולה להגיד
שזה לא נקרא שאני סמוך על שולחנך, אני לא יכול להגיע אליי, אני לא יכול לקפוץ אליך, כן, עם הוויזה אפשר לקפוץ, אבל זה לא נקרא שאני סמוך על שולחן הוריי, אולי רק שם כתב הרב עובדיה, הרב מיכה אומר שגם בחור ספרדי פה, הוא יכול לסמוך על המשנה ברורה, שהמשנה ברורה אומר, אם אתה מדליק לפניהם, אז אתה יכול לצאת, אתה יכול להדליק בברכה. הנטייה הגדולה, ונדבר קצת להלכה ואחרי זה נחזור ללמדנות של הדבר, שסברה גדולה שאתה לא ממש נקרא סמוך על שולחן ההורים, לא רוצים גם רוצים עצמאות, אתם עכשיו גרים, יש בוגרים שלוקחים דירה, סטודנטים, לא רוצים להיות עם ההורים כל הזמן, לוקחים דירה, קצת ספייס, נכון? רוצים להיות קצת, אבל זה מה שאתם עושים גם, אתם בחורי ישיבה, אתם יצאתם מהבית, זה סברה גדולה, וגם אם אבא משלם וגם נותן לך ויזה, זה לא נקרא סמוך על שולחנו. סמוך על שולחנו זה כשאתה בשולחנו, אתה בטל לבני הבית, ואנחנו רוצים לחדש אפילו שכשאתה נמצא במקום רחוק, גם הבית יוסף רק אומר ברכה שאינה צריכה, כי אתה לא ממש קרוב לבית, אתה לא ממש עכשיו בבית. מתי זה ברכה לבטלה לספרדים? וגם זה לא אומר, גם זה יכול להיות שזה ברכה שאינה צריכה. זה אם ספרדי אומר לאבא תדליק, ואני עכשיו נהיה אשכנזי, אני גם רוצה להדליק, זה ברכה לבטלה, כי כבר ברכו בבית הזה, וגם הוא לא מוציא אותך ידי חובה, אתה לא יכול להגיד אני לא רוצה לצאת ידי חובה, כי זה הבית הזה. ואם אתה לא בבית, ייתכן שכאן הבית יוסף כתב בדקדוק ברכה שאינה צריכה. ואמר לרב מיכה שספק ברכה שאינה צריכה, זה מחלוקת הרב עובדיה, הרב ציון אבא שאול, שהרב ציון בהלכות ברכות, שהרב ציון אבא שאול אמר ספק ברכה שאינה צריכה, זה כבר לא ברכה שאינה צריכה, אפשר לברך, אפשר לגרום למצב כזה. והרב עובדיה תקיף מאוד, שגם ספק וגם ספק ספקה וכמה ספקות שתרבה אתה לא יכול לברך, כי סבל, ספק פחות להקל. וגם בחנוכה שיש סברה גדולה שהברכה זה חלק מפרסום הנס, ובזה בספקות יש סברה, לא נגיד סברה גדולה, ויש סברה שבזה פחות נגיד סבל, בכל זאת הרב עובדיה לא רוצה שיברכו. אז גם אם לא נקבל את מה שהמשנה ברורה אומר לספרדים, המשנה ברורה אומר את זה לאשכנזים, הרב מיכה צודק בחשבון שלכאורה לא צריך להיות הבדל, שאם אתה מדליק לפני ההורים אז אתה יכול לברוח מספק ברכה לבטלה. אפשר לחלוק עליו, על המשנה ברורה, כי זה ראש קטן, אתה יודע שבעוד שעה ההורים מדליקים ואז הברכה שלך היא ברכה שאינה צריכה, אבל בכל זאת מכיוון שאתה מדליק לפני זה חידוש גדול. אבל ככה המשנה ברורה אומר, מכיוון שאתה מדליק לפני אז עקפת את כל הבעיה, גם של ברכה שאינה צריכה וגם בעיה שמדליקים עליך בתוך ביתך. וגם אם אתם לא רוצים סבל הרב עובדיה, אז אל תדליקו בברכה, אבל להדליק, להביא חנוכיות ולדאוג שמינימום ברכה אחת, חנוכיה אחת לחדר, זה לא ככה. אם זה חדר שכול הספרדים אז זה ספק פפרי מגדים, שני בלבטים בחדר אחד, אבל אז אפשר להקל ולהשתתף בפרוטה ורק ברכה אחת. אם יש אשכנזי אז גם הוא יכול להדליק עבור כולם, אבל חדר שכולו אשכנזים, אין כזה דבר פה, אבל חדר שכולו אשכנזים אז יכולים להדליק 4 חנוכיות. מה שאנחנו רוצים בעיקר ללמוד, אבל אנחנו מתחילים את השיעור, עכשיו הדברים הלמדניים. אח סיני, למה הוא לא מברך? למה הוא לא נותן לבעל הבית להדליק עבורו? פה כולם בבית אחד, זה טקס אחד, נמצא אורח שבמקרה הגיע מחוץ לארץ, הוא מתארח אצלך רק לילה, נמצא החתן שלך מירושלים, ונמצא אבא שלך שמתארח אצלך. למה כולם צריכים לשלם לך? וככה מנהג, יש אומרים שהחתן לא, כי הוא סמוך על שולחנך,
אבל אבא שלך פשטות משלם. יש אומרים שגם אבא לא צריך לשלם. למה אבא לא? כי הוא לא עושה חשבון, הוא אוכל חופשי, הוא אורח שממש עושה את עצמו הוא כאילו בבית. אבל אם זה אורח שיש לו חדר אבל הוא לא אוכל אצלך, הוא צריך להשתתף בפרוטה. למה? למה שלא יועיל שליחות? הרב וייס עונה בסגנון אחר, אבל תורף דבריו, שבהדלקת נר חנוכה שליחות אולי תועיל על מעשה ההדלקה, אבל יש משהו אחר. אתה צריך להיות שותף ושייך בחנוכיה. אתה צריך להיות שזה חנוכיה שלך, ואתה צריך להיות קשור לזה באיזשהו דרך. ושייכות בנר, אם הנר הוא, אם אתה אורח סתם ואתה לא שותף, אז מה אתה עומד פה? מה אתה קשור לטקס? תדליק או שתשאר בחדר שלך. אתה חייב להיות שותף, זה מה שחז"ל רצו. לפי זה הוא מחדש לצדד כמו הפוסקים שאומרים שלא צריך ממש לתת פרוטה. זה שבפרוטה שלך אתה לא ממש קונה, אתה כן צריך לתת פרוטה, אבל בפרוטה שלך אתה לא ממש קונה את הנר, כי אמהות אינן קונות, ומביא הרבה ראיות. הרי בדרך כלל לא צריך שהשמן יהיה שלך. וגם בפרוטה, מה יועיל בפרוטה? הרי אין שיעור בזה. היו פוסקים שאמרו שצריך להוסיף כשיעור וצריך להדליק עוד חצי שעה בשביל האורח. זה לא המנהג. ורואים ששאר בני הבית, זה אפליה, שאר בני הבית הם יוצאים ידי חובה גם בלי להשתתף. אז הוא פשוט פתאום כן, ובלי שיהיה להם קניין בנרות. וגם מעות אינן קונות. אז יש ראשונים שאמרו, נכון, פוסקים שאמרו, מעות לא קונות, אבל לדבר מצווה כן. הוא אומר לו, הרעיון הוא שיהיה לך שייכות להדלקה. הרעיון של שיתוף בפרוטה, שאתה קשור לנר הזה, שהנר הזה נהיה הנר שלך. וזה נראה שיש סימוכים למנהג. ואיזה מנהג בטעות. אצלי למשל, מוצאי שבת, היה אבא שלי, והיה חתן, יש לו פתח בפני עצמו, ואחותי. אז אבא נתן לי קצת כסף והשתתף בפרוטה. יש אומרים שזה מיותר. למה הוא משתתף בפרוטה? הרי הוא ודאי סמוך על שולחנך. כלומר הוא ודאי אוכל חופשי מהאוכל שלך. אבל לפי הרעיון הזה ששייכות, הכוונה זה לא עניין של בעלות. ברור שיש לו בעלות בנר, אבל הוא לא אחד מבני הבית. כמו שאחותי לא, זה לא דומה לחתן שגר שם. זה הם אורחים. יש להם בית, יש להם משק בית, נפרד, וחז"ל רצו, וזה באמת, מה הם עומדים שם? הם עומדים רק אם הם שותפים, הם רוצים להיות שותפים, רוצים שיהיה גם נר שלהם, כי זה עומק מה שחז"ל רצו, ולהשתתף בפרוטה. הרי נחלקו הפרי מגדים, צילמנו את זה, זה ביור הלכה חשוב, כן, הביור הלכה האחרון שיש פה, היה פרי מגדים שכתב עם שני בלבטים דרים בחדר אחד. זה בדיוק הפנימיה. גם אם אין לנו את האומץ להגיד את זה להלכה, כי הרב עובדיה לא רוצה, אז בכל זאת ודאי נטייה להדליק בלי ברכה, וגם כסברה גדולה שמה שיש לכם בפנימיה אתם בלבטים. לא שאני מצטנע, אבל כלומר זה ממש כך שיש לי בית, אני לא בעל הבית במובן שנר חנוכה לא נראה, כי אני מדליק שם, שהרב מיכה אומר, ולא נראה שזה הבית, למרות שהילדים שלי פה כל הזמן, אבל זה לא הבית, בית זה שם, ופה זה הבית שלכם, ואם אתם 4 אנשים בבית, זה ממש הדיון של הפרי מגדים.
וכאן זה ספק אפילו לספרדים. מה אמרנו מקודם? שמספיק אם זה חדר שכולו ספרדים, שיהיה חנוכיה אחת. פרי מגדים לא בטוח, אומר פרי מגדים. אם שני בלבטים דרים בחדר אחד, והם צומחים, כל אחד אוכל משלו, כל אחד הוא בעל הבית בפני עצמו, צריך עיון אם די בשיתוף. זה אפשר, זה צריך כל אחד מדינה להדליק בשלו. אורח שונה, כי אורח הוא לא בעל הבית, אז הוא צריך להיות סמוך על שולחן בעל הבית, אז הוא משתתף בפרוטה על מנת שיהיה לו שייכות בנר. אבל, ואין עליו חובה, כי הוא בעצם בטל הבית. אבל אדם שהוא בעל הבית בפני עצמו, לא יועיל שייכות. מה זה להשתתף בפרוטה? להשתתף בפרוטה זה נתן לך טיפה שייכות, אבל זה לא פותר אותך ידי חובה. אם יש לך בית, זה רק אם אתה סמוך בבית, אם אתה אורח בבית ואתה רוצה להיות שייך לבית, אז אתה משתתף בפרוטה ואתה משתייך לבית. אבל אם יש לך בית בפני עצמך, לא יועיל השיתוף. ולכן הפרי מגדים אומר שיש צד שצריך להדליק בפני עצמו. וגם אם יועיל שיתוף, אתה ודאי לא חייב, גם ספרדי. אם אתה חלק מבית, אז אתה לא יכול להגיד, אבא, אני רוצה להדליק לבד. אתה לא יכול להתנתק מהבית. אבל אם אתה אורח, אז זה ברור מכל הראשונים. הבן של הרב עובדיה מביא שכל הראשונים זה מדויק בצורה הכי ברורה, שאם אתה אורח, אז אתה יכול להגיד, אני לא משתתף בפרוטה, במקום זה אני מדליק לבד. רק נסיים בזה שאם השתתפת בפרוטה, אחרי זה אתה רוצה להדליק, כי לא היה לך חנוכיה, אחרי זה מישהו מביא לך חנוכיה, אז זה מאוחר מדי, לפי ספרדים, כי אז נהיית חלק מבית, ואז ברור שאתה לא יכול להדליק בעצמך. כי אשכנזים, זה הספק, מה שדיברנו מקודם, שלפי המעריל, גם זה יהיה ספק ברכות, כי כבר יצאת ידי חובה. לסיכום, למדנו שאדם, שבחור ישיבה, יש ספרה גדולה, שהוא בעל הבית בחדר, והוא לא סמוך לא על שולחן הוריו, ולא על שולחן הישיבה. ואז אם הוא בעל הבית, יש לו כמה בעל הבתים ביחד, אולי הוא יכול להשתתף בפרוטה בתוך החדר ולהדליק חנוכיה, וגם אם לא, וגם אם הוא יכול להשתתף בפרוטה, זה פשיטה שאם הוא לא רוצה, הוא רוצה להדליק לבד, אז הוא יכול להדליק לבד. וגם לספרדים שבדרך כלל זה ברכה שאינה צריכה, כאן מכיוון שיש אילוץ הלכתי, כי זה ספק גדול איפה הבית, זה ספרה גדולה להגיד שיכול להדליק בברכה. וגם אם לא נקבל את הספרה הזאת, יש את הספרה שהרב מיכה, שעל פי המשנה ברורה, שאם הוא מדליק לפני ההורים, אז הוא יכול לעשות את ביתו כאן. נראה שהרב עובדיה לא קיבל את זה, אבל הוא הראה שכן. אני תמיד חשבתי כל השנים שהרב עובדיה לא קיבל את הדבר הזה, אבל מצאנו פה באחד מהספרים, הוא הראה לי שהוא כן כתב את זה, לגבי תלמידים מחוץ לארץ, שהם יכולים להדליק לפני שההורים מדליקים. וגם אם אתם מפחדים ולא רוצים גם זה, אז אל תברכו, אבל ודאי לדאוג שיוצאים לידי חובה בחדרים.